ערב טוב לכולם. אנחנו שמחים מאוד להיות פה באירוע נוסף של פאנל מסר מדע ותודעה, וכרגיל יש לנו משתתפים מעניינים, מרתקים ונושאים מאוד מאוד חשובים. אני מזכיר לכם שבעצם אנחנו מאמינים בזה שכולנו מחוברים ויש לנו מקור אחד. אני כפיזיקאי רואה את זה בפיזיקה. האור הלבן הוא מכיל את כל הצבעים, ואני מאמין שהמקור שלנו אחד, ולכל אחד יש את הביטוי שלו, את הצבע שלו לתת ליקום. ויש לנו היום שלושה צבעים שונים ומאוד יפים. יש לנו את ניר קראוזה שידבר על מיינדפולנס, ממש איך להיות ברגע הזה, דבר שהוא מאוד חשוב, אני חושב, לכולנו. דוקטור אורנה רחל וינר תדבר על הילינג, על בעצם העילה, איך לאבחן, לרפא, להיות מודע ולהתעצם מהדבר הזה, נושא מרתק, ואני חושב שהוא מאוד חדשני ורוב האנשים לא מכירים אותו. ולסיום, סולי כפיר לסקי תדבר על ניהול המוח והפרעת קשב פרקטית ונשמתית. אז ממש נושאים מרתקים. היום יש לנו משהו חדש שאנחנו עושים, בשונה מהתוכניות הקודמות. אנחנו נתחיל במדיטציה קצרה ונסיים במדיטציה קצרה, ונתחיל עכשיו עם מדיטציה של מיינדפולנס שיעביר ניר קראוזה, שיש לו הרבה ניסיון, אני אציג אותו בקרוב, עוד לפני הקטע שלו. אני מזכיר לכם שיש לנו, כל מרצה ייתן 5 דקות 55 שניות על הקטע שלו, הרצאה שוטפת, ואחרי שלוש ההרצאות יהיה לנו גם קטע של שאלות. וכאמור, בסוף ההרצאה, בסוף האירוע, יהיה לנו עוד מדיטציה קצרה. אז ניר קראוזה, בבקשה, מדיטציית מיינדפולנס קצרה. שלום לכולם, אני ניר קראוזה, תודה אלון שהזמנת אותי. אני מזמין אתכם לשבת ישיבה נוחה ונוכחת, עם כפות רגליים על הרצפה, לחוש את האגן שנוגע במושב, וקודם כל לשים לב מה שלומי עכשיו, מה יש עכשיו, איזה מחשבות, מה מעסיק אותי, איך הגוף שלי, מכווץ, רפוי, איזה תחושות יש. נשים לב לגוף. ואיזה רגשות נוכחים? אולי סקרנות? אולי שמחה? אולי חששות? אולי התלהבות? אהבה? איזה רגשות נוכחים עכשיו? רק להיות מודע, לשים לב. עכשיו אנחנו פונים אל הנשימה. נושמים כ10 נשימות עמוקות ואיטיות, עם תשומת לב מלאה אל הנשימה. שאיפה עמוקה ונשיפה. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. ועוד כמה נשימות עמוקות ואיטיות בקצב שלכם, ועם מיקוד בנשימה.
ועכשיו אפשר להיות עם מודעות פתוחה, רחבה, להיות עם הנשימה, עם הגוף, עם התחושות, עם צלילים שיש בסביבה, עם מחשבות שבאות והולכות, כאילו הם עננים בשמיים. רגע קצר של מודעות פתוחה, פשוט להיות. ואפשר להגיד תודה לעצמי על הרגע של שקט שלקחתי, לזה שאני פה כדי ללמוד ולהתפתח, ותודה לכל מי שפה. תודה רבה. מוזמנים לפתוח את העיניים, להזיז אצבעות, אולי גם להתמתח. תודה רבה לניר. אה, זה ממש משהו מדהים, שזה דבר שבילדות היינו עושים את זה אוטומטית, ורובנו היום כמבוגרים שכחנו את זה ולא כל כך עושים, להתחבר ממש לרגע הזה. אז תודה לניר קראוזה. ניר קראוזה הוא מנחה מיינדפולנס בכיר, הוא מוביל קהילה של 35,000 אנשים להפחתת מתחים וכאבים, וניר מנחה סדנאות מיינדפולנס בנושאים האלו, וגם סדנאות בנושאים של חמלה, סליחה, אימון המוח החיובי ופסיכולוגיה בודהיסטית. אז היום ניר ייתן לנו גם הרצאה קצרה של 5 דקות 55 שניות בנושא איך מיינדפולנס משנה את המוח, ואנחנו מצפים לזה בקוצר רוח. אז בבקשה, ניר, הבמה שלך. ושוב תודה רבה, אלון. אני יודע שהפאנל נקרא מדע ותודעה, וסביב מיינדפולנס ממש יש חיבור, כמו שתכף תראו, בין מדע עמוק, אמיתי, יסודי, ותודעה, והמוח שלנו כמובן. אני רוצה להתחיל במה זה מיינדפולנס. ההגדרה של מיינדפולנס היא לשים לב מתוך כוונה בהווה וללא שיפוטיות. קודם כל, תשומת לב. במדיטציה הקצרה שעשינו, שבמה שאני אוהב בה שהיא כמו מביאה את כל המיינדפולנס ברגע אחד קצר, התחלנו בלשים לב. מה שלומי? מה שלומי? שאלה כל כך חשובה שאנחנו שוכחים לשאול הרבה פעמים. אז לשים לב. ומתוך כוונה אנחנו לומדים לכוון את הקשב. גם לשים לב לכוונה שלי, אבל גם לכוון את הקשב למה שחשוב לי. אני חושב שתסכימו איתי שאנחנו חיים בהפרעת קשב נרכשת, אחרי זה סולי בטח תדבר על זה. אני לא אומר דרך אגב שאין הפרעת קשב אורגני, אבל אני חושב שגם מי תמיד היה לו הרבה קשב ויכולת ריכוז, אנחנו חיים כל כך הרבה הסחות דעת, ולכן עוד יותר חשוב בעידן הזה, היכולת להתרכז, לאמן את מערכת הקשב שלנו. ואתם תראו שבמיינדפלנס אנחנו ממש מאמנים אותה, אנחנו רואים את זה היום בסריקות מוח. כאן ועכשיו, להיות כאן ועכשיו. הראש רץ לעתיד, לעבר, שוב ושוב לחזור לכאן ועכשיו, להיות כאן ועכשיו. התחושות הן כאן ועכשיו. הנשימה היא כאן ועכשיו. וללא שיפוטיות, עם גישה של קבלה וסקרנות. ומיינדפולנס היא גישה, היא מיינדסט, מיינדסט של קבלה, של סקרנות, של חמלה עצמית, סקרנות למה שקורה לי ולמה שיש מרגע לרגע. ומדיטציה היא אחד הכלים הכי טובים שיש כדי לאמן את עצמנו במיינדפולנס. אז הרבה פעמים שואלים אותי מה ההבדל בין מיינדפולנס למדיטציה. מיינדפולנס זה הגישה, זה האיכות של נוכחות שלכל אחד יש אותה במידה כזאת או אחרת, אבל אצל הרבה מאיתנו עקב סטרס הכרוני, עקב כל מיני התניות, זה מקבל מעט מאוד מקום בחיים שלנו, אם בכלל, ואפשר שזה יקבל הרבה יותר. ומדיטציה היא דרך נפלאה כדי לאמן את עצמנו במיינדפולנס. פרופסור דוידסון הוא חוקר מוח, שבשנות הקולג' שלו למד מיינדפולנס ומדיטציה, התעניין בזה, המשיך לתרגל הרבה שנים. כשהוא רצה להתקדם בקריירה האקדמית שלו, הוא הבין שכדאי שהוא יניח לזה. מדובר על שנות ה-70, זה, אמרו לו, אם תלך לכיוון הזה, חבל על הזמן שלך, אולי אלון אתה מכיר דברים כאלה מהניסיון האקדמי שלך.
אבל בשנת 95 הוא פגש את הדאי למה, והדאי למה אמר לו, בבקשה, לך תחקור את המדיטציה, את המיינדפולנס, בבקשה, תגיד לי, האם זה אפקטיבי ומשפיע או לא? אם זה לא משפיע, אני רוצה לדעת, כי חבל שאני אשקיע כל כך הרבה במשהו שלא משפיע. אבל אם זה משפיע, אז גם כדאי שאני אדע, וגם כדאי שעוד אנשים ידעו, ודרך המחקר הזה אולי יוכלו להתחבר בדרך אחרת למיינדפולנס. וריצ'י התחיל לחקור מיינדפולנס. הוא פנה לפרופסור ג'ון קבט-זין, שהעביר כבר סדנאות מיינדפולנס, ובעצמו חקר את ההשפעות שלהם, בעיקר בהקשר של כאב, העביר את זה בתוך בית חולים במסצ'וסס. הם לקחו קבוצה של אנשים שעברו קורס מיינדפולנס, ובדקו את המוח שלהם לפני ואחרי, ואחד הדברים המדהימים שהם ראו, זה שיש יותר פעילות באזור הקדם מצחי השמאלי לעומת הימני. מדענים באותה תקופה אמרו שהיחס הזה בין פעילות באזור הקדם מצחי, האזור שמאחורי המצח השמאלי לימני, קשור לרמת העושר. וחשבו שזה משהו קבוע, אבל הם הראו שאחרי הקורס וגם שנה אחרי, זאת אומרת גם שעשו מחקר מעקב שנה אחרי הקורס, היה שינוי בדפוס הפעילות הזה. האזור השמאלי קשור יותר לרגשות של תגמול, של עושר, של לפנות אל החוויה. האזור הימני קשור לרגשות שליליים, לרגשות של דחייה, של הימנעות. והם ראו כבר במחקר הראשוני הזה שינוי במשמעותי. בהמשך, ריצ'י דוידסון הלך והמשיך לחקור גם אנשים שעושים קורס של חודשיים, אבל גם אנשים שתרגלו הרבה מאוד מדיטציה. למשל, כשהוא חקר את מתיה ריקארד, ועשה למתיה ריקארד סריקת מוח, מתיה ריקארד היה מדען צרפתי שהפך לנזיר טיבטי, היחס הזה בין האזור הקדם מצחי הימני לשמאלי, היה הכי גבוה שנמדד עד אותה תקופה, ובטיימס הכריזו עליו כעל האיש המאושר בעולם. מיינדפולנס משפיע לפי הרבה מחקרים, ואני אגיד מדעני מוח אוהבים לחקור מיינדפולנס כי כל כך רואים את ההשפעה של זה והתוצאות ברורות. רואים השפעה על מערכת הקשב שנהיית יותר פעילה, יותר חזקה, יותר משפיעה. רואים השפעה על מערכות של ויסות רגשי וויסות של כאבים. גם אזור שנקרא ACC, גם האינסולה שקשורה למודעות גופנית ונוכחות גופנית, גם האמיגדלה, אותו אזור שידוע בתור האזור שמייצר בעצם את הסטרס, פעמון ההזקה של הגוף, מה שראו שממש האמיגדלה קטנה במוח, ומי שממשיך לתרגל, רואים שהאזור הקדם מצחי מסוגל להפחית ולווסת את האמיגדלה. אז מיינדפולנס להיות כאן ועכשיו, בחודשיים משנה את המוח, וזה ככה יש לזה הוכחות מדעיות ממש חותכות. תודה רבה רבה. תודה רבה לניר. באמת הרצאה מרתקת, מאלפת. באמת תודה רבה, מאוד מאוד מעניין. מעניין לדעת באמת שזה מאוד מבוסס בצורה מחקרית. אז אנחנו שוב, מדברים על תודה רבה. יותר מ-7,000 מחקרים היום. אני חושב שכבר הגיעו וואו, ל-8,000 מחקרים על מיינדפולנס שהראו את ההשפעה ואת התועלות. מדהים, מדהים. בסדר, אז שוב, תודה רבה. אנחנו נחזור אליך בשלב השאלות. אנחנו עוברים עכשיו לדוקטור אורנה רחל וינר. היא דוקטור למחשבת ישראל, או בעצם בלשון העם יהדות, ועשתה את הדוקטורט שלה בקבלה, אז כנראה שהיא מקבלת את המציאות כנראה בצורה מאוד מאוד טובה. קיבלה את זה מאוניברסיטת בר אילן, ואורנה היא גם מטפלת טיפול רגשי אנרגטי דרך ההילה, הילינג קבלי וראיית הילות. מעבירה סדנאות במגוון תחומים רוחניים וגם קורס לראיית הילות. נושא מאוד מאוד מרתק, גם מאוד חדשני. אני חושב שמעט מאוד אנשים בעולם יכולים לראות הילות, ולא כל שכן לרפא אנשים על ידי הילות. אז באמת נושא מדהים. אז ההרצאה שלה היום היא בנושא של הילינג בהילה, אבחון ריפוי, מודעות והתעצמות. אז בבקשה, הבמה שלך. אוקיי, אז הקדמה כבר ניתנה. אז אני אתחיל בנושא של מהי ההילה. אם תסתכלו על החדר שאתם יושבים בו, מבפנים החוצה, איפה הוא נגמר? בקירות שמסביב, נכון? אז מה עם קירות הגוף? אתם חושבים אולי שזה האור, אבל לא. הקירות האמיתיים הם הרבה מעבר.
כל אחד מכם עטוף בהילה שלו. ההילה היא שיקוף וביטוי לצלם אלוקים שבו נברא האדם. יש פסוק בתהילים שאומר, אך בצלם יתהלך איש. האדם הולך בתוך הצלם שלו, בתוך ההילה שלו. כלומר, לאן שאדם הולך, תמיד ההילה שלו בו ומסביבו. ומהי ההילה בעצם? פה אני מתחברת להקדמה הראשונה של דוקטור אלון רטר, שדיבר על האור, כי ההילה היא בעצם אור שנמצא מעל הראש, אך לא רק מעליו. בקורסים לראיית הילה שאני מלמדת, אנחנו רואים את ההילה כמו צל צבעוני מעל הראש. כשבא אליי לקוח חדש שעוד לא בסוד העניין, אני ממחישה לו את ההילה על ידי דוגמה. זוכרים שהיה פעם באופנה לשים על השולחן כלי זכוכית עגול ועמוק שבתוכו שט לו דג זהב? ותדמיינו שבמקום אותו הדג יש שם ספוג. איפה המים ביחס לספוג? המים הם מסביבו וגם בתוכו. כך גם ההילה של האדם היא מסביבו וגם בתוכו. בתוך איברים ומסביבם. לכן אפשר לטפל באיברים, לנקות או לחזק בלי אמצעים פולשניים. ניתוח וירטואלי שאני קוראת לו ניתוח ברוח. טוב לעשות טיפול כזה לפני ניתוח פיזי ממשי, כדי להבטיח את הצלחתו, וגם ליצור הכנה נפשית של האדם והתאוששות מהירה לאחר הניתוח. ומהו בעצם טיפול בהילינג? הכוונה היא להזרמת אנרגיות לעבר המטופל. אנרגיות מן היקום שזורמות כל הזמן, ופשוט צריך לדעת לקלוט אותן ולנתב אותן, אם לעצמי או לזולת. והאנרגיות האלה מגיעות אל האדם, נוגעות בו, עוטפות אותו, מיטיבות עמו, הן מפעילות את האנרגיה הטבעית של הבן אדם, מעוררות את מערכת החיסון להחלמה מהירה, וכמו כן משפיעות על מערכות אחרות. זה פותח גם את האינטואיציה של האדם, ליצירת פתרונות בחיים, לשיפור מערכות יחסים, גם עם עצמו, כלומר חיזוק המודעות, וזה מחבר את האדם לאנרגיות הגבוהות שלו, לאני העליון או לנשמה או מה שתרצו, כל אחד לפי השקפתו ותפיסתו. ההרגשה בזמן הטיפול, מהי ההרגשה, מה האדם מרגיש? הרגשה פשוטה ונפוצה היא משהו כמו חום. הרגשה נפוצה אחרת היא תחושת רוגע שמתפשטת בפנים, מיד עם התחלת הטיפול. לפעמים יש תחושה שמשהו מעיק, עזב ויצא ממך. ומתקבלת תחושת אופטימיות, תחושת בהירות והבנה. זה יוצר ריפוי פיזי ממשי, ותכף אביא דוגמאות לכך. וזה גם פותח את השער למציאת עבודה יותר בקלות, או למציאת זוגיות הולמת, או כל מה שתהווה נפשו של אדם. דוגמה לריפוי פיזי, אחת הדוגמאות, אישה שהגיעה אליי כי הרגל שלה התקשחה. פתאום היא לא יכלה לחופף אותה, היא ישבה ככה, לא עם היד אלא עם הרגל, ישבה ככה קדימה, בקושי ישבה על קצה הכיסא, כשהרגל מתוחה קדימה. לפני תום הטיפול חזרה הגמישות לרגל. היו לא מעט מקרים שהגיעו אליי לבקש הקלה מכאבים ולחץ בגלל גידול בולט, שלעיתים היה אפשר לראות בעיניים איך הגודל פוחת. בכמה מקרים הרופא חיפש את הגידול וחשב שהוא טעה באבחון. עזרתי לא פעם לחולי פיברומיאלגיה להקלה וגם לריפוי מלא. הובא אליי ילד לפני ניתוח אוזניים, והטיפול בהילינג דרך ההילה עזר לו להחלים, והרופא קבע שאין צורך בניתוח. הגיעה אליי בחורה שהתגרשה בטרם נולדו לה ילדים, וסיפרה שהיא לא מצליחה לבסס קשר חדש עקב התערבויות חוזרות ונשנות של הגרוש שלה. מה מתברר? יש שם כבלים אנרגטיים ביניהם. במקרה כזה אני עושה ניתוק כבלים בינה לבין האקס. לפעמים זה נחוץ אפילו שנים אחרי הגירושים. שינויים במצב ההילה משקפים בעיות בגוף ובנפש, לדוגמה סחרחורות, מראות על סטייה של ההילה ממקומה, גם כאבי ראש או צורך עז בשינה. טוב, אני אדלק פה על כמה דוגמאות, ואני אסיים בכך שפעולת ההילינג ניתנת לביצוע גם מרחוק לעיר אחרת.
הריקי הכניס את זה בגדול, אני עשיתי את זה כבר לפני כן, וההסבר לזה הוא שהחלל מלא אוויר, נכון? אין ואקום אמיתי. אז ככה גם באנרגיות הרוחניות ובתדרים אין ואקום, החלל מלא אותם. ויש איזה תווך אנרגטי שמחבר בין כולם, וזה מה שמאפשר להעביר אנרגיות. יש עוד 8 שניות, תנסו להרגיש משהו. תודה רבה על הרצאה מרתקת, מעניינת, וגם על הטיפול האנרגטי בסוף. אני לא יודע אם אחרים הרגישו, אני הרגשתי משהו. תודה רבה. יפה, אני גם ראיתי את העילה שלך, כשעשו, בסוף המדיטציה הסתכלתי קצת, והייתה לך עילה בצבע סגול, סגול יפה כזה, זה היה תענוג. וואו, מרתק, מעניין. אנחנו נחזור אלייך בשלב השאלות, אני בטוח שיהיה לנו המון שאלות, ובאמת יהיה מעניין לשמוע את התשובות. אז אנחנו עוברים למרצה השלישית והאחרונה לפני השאלות, לסולי. רק שנייה, זה ברח לי פה הקטע שלך, אז שנייה נמצא אותו. סולי, האמת היא שפגשתי אותה בסך הכל פעם אחת, ואולי זה המקום להגיד שמוזמנים, מי שמעוניין להיות בתוכנית, אנחנו תמיד מזמינים, מעוניינים ליצור איתי קשר. למשל, גם את ניר וגם את אורנה לא פגשתי, רק דיברתי בטלפון, ובמקרה רק את סולי פגשתי לפני איזה חודש באיזושהי הרצאה שנתתי. אז סולי כפיר לסקי היא מדריכה את כל מי שרוצה לנהל את חייו בכל הרבדים, הרובד הנשמתי, המחשבתי, הרגשי, הפיזי והעשייתי. ואתם רואים בעיניים שלה את האנרגיה שלה, אז אני בטוח שהיא תספר לנו דברים מרתקים ומעניינים. בבקשה, הבמה שלך. תודה רבה, וערב טוב לכולם. אה, וניר, אני רוצה להתייחס למה שאמרת, שלכולנו היום בעידן הזה יש עניינים של קשב, ובגדול אתה צודק, שהרבה פעמים בגלל כל ההסחות, אז אנחנו מתקשים להתכנס פנימה, ובאמת להיות קשובים לרצונות שלנו. אבל יש באמת כמות אנשים מסוימת, והיא דווקא לא כזאת גדולה כמו שאנשים חושבים, שכל הזמן יש להם את הקושי הזה. בעצם אני רוצה להוסיף עליך, על כל מה שדיברת, כי באמת הרבה הרבה מהמיינדפולנס מאוד מאוד עוזר לאנשי הקשב, ולי בפרט. כי בעצם יש לנו הצפה תמידית במוח, אנחנו מרגישים בו זמנית את כל מה שיש בחוץ, את כל מה שאנחנו מרגישים בגוף, את כל מה ששומעים, את כל מה שרואים, את כל המחשבות, כל הרגשות, הכל בבת אחת מציף ואין יכולת לסנן את הגירוי. ובעיקר יש הורמון שאחראי על הנעה לפעולה, שזה הדופמין, ואצל אנשי הקשב הוא נמצא בעיקר באזור של המחשבות, ולא באזור של ממש להוציא לפועל את הדברים שאנחנו רוצים. אז זה סוג של בלגן תמידי שאין באמת נוכחות ויש קושי להיות בכאן ועכשיו. הרבה פעמים, כאילו, כל מה שאני אומרת זה באמת מהניסיון האישי שלי, כי גם לי יש קשב, ופשוט כל הזמן אני בעבר או בעתיד או במה עוד לא עשיתי ומה אני צריכה לעשות, והמון המון המון בלגן וקושי להתנהל. ואני שמתי לב שהמוח שלי פשוט מנהל אותי. ממש כאילו כמו בינה מלאכותית שמתוכנתת על ידי, לא יודע, דברים שעברתי, דברים שקרו לי, כל מיני דפוסים ואמונות וזהויות שסיגלתי לעצמי, ואני פשוט מנוהלת, ובלי יכולת באמת לעצור, וגם בגלל החוסר בדופמין, ולעשות איזשהו שינוי. והחיבור הזה, לרגע הזה, שבעצם אני רגע אומרת למוח שלי, כאילו אני אומרת לו, עצור, סבבה, אבל זה לא מי שאני, כי אני שנייה רגע מזכירה לעצמי, מי אנחנו בפאנל של תודעה, אנחנו נשמות טובות, אני נשמה טובה. אז כל המחשבות האלה, השיפוטיות, וכל הדפוסים האלה, כל מה שמנהל אותי, זה לא מי שאני. אז כל מה שעשיתי גם, וכל מה שאני אעשה,
זה לא מה שרלוונטי לעכשיו. מה כן רלוונטי לעכשיו? אני שנייה רגע עוצרת את כל הבלגן, עושה כאילו דף חלק, דף לבן על הכל, מוחקת את כל המשימות, את כל מה שצריך, כל מה שזה, מה רלוונטי לעכשיו? מה הפעולה הכי קטנה, שאם אני אעשה אותה עכשיו, זה יקדם אותי לעבר המטרות שלי ולעבר מה שאני רוצה. ולפעולה הקטנה הזאתי, למוח שלי יש מספיק דופמין. הוא אומר, אוקיי, זה בסך הכל פעולה קטנה, אני יכול לעשות את זה. כי ברגע שהאנשים שיש להם עניינים של קשב, אני לא אוהבת להגיד הפרעה, כי למרות שזה כאילו שונות גנטית, וגם יש לזה השפעות סביבתיות, יש מקומות שיותר מעוררים את זה, יש מקומות שפחות, עדיין זה לא הפרעה, זה מתנה בעיניי. ואני אומרת ענייני קשב. אז אני בוחרת את הפעולה הקטנה שאני יכולה לעשות כרגע, שתקדם אותי למטרה שלי. ויש למוח מספיק דופמין בשביל לעשות אותה. ואחרי שהוא עושה אותה, שאני בעצם עושה אותה, אני ניהלתי אותו. אני אמרתי לו, אוקיי, עצור על כל הבלגן, מה הדבר הכי קטן שאני יכולה לעשות, אני עושה את זה, זה אוטומטית, המוח מפריש עוד דופמין בשביל הפעולה הבאה. כי זה סוג של כמו לסמן וי קטן על איזושהי משימה, המוח עושה את זה אוטומטית, עשיתי משימה, יאללה, אני מפריש לך עוד דופמין, קדימה, את יכולה להמשיך. וזה מאוד מאוד עוזר להתנהל. וכך אנחנו הופכים להיות שותפים לבריאה, ולבריאת המציאות האישית של כל אחד מאיתנו. ואני חושבת שהמסקנה שלי מהפרעת הקשב שלי, שיש לכל אנשי הקשב שיעור נשמתי משותף. כמובן שכל אחד יש את הייחודיות שלו, ולכל אחד יש גם את המתנה הייחודית שרק לו יש לתת לעולם, אבל יש לנו שיעור משותף שבא לעזור לכל שאר האנשים בעולם, שזה להיות נוכחים בתוכנו, מחוברים לנשמה שלנו, כל רגע אנחנו צריכים להתחבר מחדש, אחרת אנחנו מעופפים בחלל, אנחנו לא ברוח ולא בחומר ולא... הכל פשוט בלגן, אז ברגע שאנחנו מחוברים, יכולים לנהל את המשימות שלנו, לנהל את המחשבות שלנו, לנהל את הרגשות שלנו, את הפעולות, את הכל, פשוט לעשות סדר וארגון מוחי ונשמתי. וכן, ושמחתי מאוד לשתף אתכם בניסיון שלי. וזהו. תודה רבה, סולי, על הרצאה מאוד מאוד חיננית ומעניינת, שמחברת אותנו גם לכאן ועכשיו. אז תודה רבה לשלושת המרצים, ואנחנו עוברים לשלב השאלות. אני הכנתי רשימה של שאלות בהתאם להרצאות, ואני אתחיל את השאלות לכל אחד מהמשתתפים, ואחר כך אני אזמין גם את המשתתפים האחרים לשאול שאלות אם יש להם. אז אנחנו מתחילים עם ניר, שחיבר אותנו לרגע הזה עם מיינדפולנס. ודבר ראשון רציתי לשאול אותך, כמה שנים אתה מתרגל מיינדפולנס? אני היום בן 47, ואני התחלתי לתרגל כשהייתי בן 13. וואו. התחלתי כאומנויות לחימה, התחלתי ללמוד אייקידו, והמורה שלי היה מתחיל ומסיים כל מפגש במדיטציה. אני זוכר את עצמי עושה מיינדפולנס לפני מבחן, ואפילו פעם ראשונה שהנחיתי, כי הנחיתי חבר שלי לפני מבחן בהיסטוריה, רגע לעצור, להירגע כדי להביא את מיטבנו בתוך המבחן. כמובן, היו תקופות שתרגלתי בצורה יותר אינטנסיבית, היו תקופות בצורה פחות אינטנסיבית, עשיתי הרבה ריטריטים, סדנאות, אפילו נסעתי פעם למיינמר, והייתי 3 שבועות במנזר במיינמר, וזו הייתה חוויה מדהימה ומאוד מאוד מלמדת. וגם היום אני אמשיך לתרגל. מיינדפולנס זה מסע אינסופי, זה תרגול לכל החיים. מדהים, כלומר יש פה, אז אנחנו פה לא רק במיינדפולנס, אלא גם בתרגיל במתמטיקה, לעשות את ההפרש ולגלות את אמרת 47 ו-13, 34 שנים לתרגל במיינדפולנס, כן. הרבה זמן, בהחלט הרבה זמן. כמה זמן אתה מקדיש לזה באופן יומי? זה משתנה. יש ימים שזה 20 דקות של תרגול, אני גם הרבה מאוד מנחה אנשים, והרבה עובד עם אנשים, ויש לי את מועדון המיינדפולנס בזום, ובו אנשים מקבלים
כמעט כל יום מפגש מדיטציה איתי, אז גם שם אני מנחה, וזה גם מבחינתי, כשאני מנחה מדיטציה, זה הרבה פעמים המדיטציות הכי טובות שלי, אני הכי ממוקד והכי נוכח, בגלל זה אני אוהב להנחות מדיטציה. ו, ויש ימים שאני עושה לעצמי, ואז לפעמים 10 דקות, לפעמים 20 דקות, קצת משתנה. אני גם עושה הרבה מיינדפולנס בתוך היומיום. למשל, אני מוריד את הילד בבית ספר, וממשיך לכמה דקות של הליכה, 10 דקות, רבע שעה של הליכה בפארק הרצליה, ליד הבית ספר שלו, עם הרבה נוכחות, עם להסתכל מסביב על העצים, להקשיב לציפורים, להיות בכאן ועכשיו גם כשאני הולך. אז מיינדפולנס זה גם המדיטציה בישיבה, אבל גם המון תרגולים של מדיטציה בתוך היומיום, בתוך מה שאנחנו עושים. מה היית ממליץ למתרגל המתחיל? כמה זמן לעשות את זה ביום? כמה פעמים? מה אורך כל פעם? משהו כזה. אז קודם כל ההמלצה שלי למי שרוצה להתחיל, זה ללמוד קורס מיינדפולנס. כי קורס מיינדפולנס נותן מסגרת שלמה, שגם מלמדת את השיטה, את העקרונות, זה לא רק התרגולים, אלא גם לתת את ההסברים, גם לתת מענה לשאלות, לקשיים שעולים, כי זה משהו שלפעמים גם מעלה קשיים, וזה חשוב שיש מורה שאפשר לשאול אותו ולהתייעץ איתו. אז ההמלצה שלי היא דווקא, קודם כל להתחיל בללמוד קורס כמו שצריך, זה גם מאוד שומר עלינו. אתה יודע, כשאני עושה לעצמי, אני מתחיל הרגל חדש, לפעמים אני עושה, לפעמים קשה להתמיד, בטח אנשי קשב. כשיש מסגרת, כשאני מחויב לקורס, אז אני מגיע לשיעורים ואני לומד, ואז גם אני עושה יותר את השיעורי בית, את התרגול היומיומי. אני בדרך כלל ממליץ בקורס לאנשים לתרגל בערך כ-20 דקות ביום, בין 15 ל-20 דקות ביום. רצוף או בכמה פעמים? רצוף. 15 עד 20 דקות ביום רצוף, ולהוסיף תרגולים באיזשהו שלב בקורס, אני מלמד את המדיטציה שעשינו, של ה3 דקות, אז להוסיף אותה גם כהפסקות קצרות של 3 דקות, של לשים לב מה שלומי ולחזור לכאן ועכשיו. אוקיי, אז תודה רבה על ההנחיות. כמובן, מי שרוצה להשתתף בקורס של ניר, יכול למצוא אותו באינטרנט בקלות, את המידע עליו, ומוזמנים. אה, אז אתה מתרגל 34 שנים מיינדפולנס, מה זה עשה לך? האם זה הגביר את האושר שלך בחיים? מה אתה יכול לספר על זה? כן, אתה יודע, הרבה... אני אולי קצת כמו שסולי הציגה את זה, את הנטייה לחשוב להמון המון מחשבות, אז אני גם טיפוס כזה, אני לא יודע אם הייתה לי הפרעת קשב, או ענייני קשב, הייתי דווקא עם יכולת ריכוז מאוד טובה כילד, והמסלול שלי היה בכלל מסלול של תואר ראשון ושני במדעי המחשב, והייטק, אבל אני קלטתי איך, קודם כל לגעת באנשים עושה לי כל כך משמעותי, להנחות אנשים, ללוות אנשים, לעשות טוב לאנשים עושה לי כל כך משמעותי, שזה גרם לי ככה לשנות את המסלול מההייטק להנחיית קבוצות ולהנחיית מיינדפולנס, ועבורי, כמישהו שיש לו נטייה לחשוב הרבה, מיינדפולנס נותן הרבה שקט, הרבה רוגע, הרבה חוויה של חיבור לעצמי, והרבה אושר, שהוא בלתי תלוי בנסיבות. כי אנחנו כל כך הרבה רודפים אחרי אושר, אחרי דברים שיקרו, ואז אני אהיה מאושר. אז ללמוד להיות כאן ועכשיו, וללמוד לחוות אושר מבפנים, בלי תלות במה שקורה, אלא מתוך עצמי. וזה, אני חושב, אחד הנכסים הכי גדולים שקיבלתי מהמיינדפולנס. אני ממש מצטרף לתפיסה הזאת. אני יכול גם להעיד על עצמי שאני עושה הרבה שנים מדיטציה וגם מיינדפולנס, ואפשר גם להגיד שזה פשוט מאט את המחשבות, ואז אתה פחות נגרר אחריהן. זה אז מאפשר יותר להתבונן במחשבות, ושהם לא ינהלו אותי כל כך, לא להיות כל כך תגובתי. גם על זה יש הרבה מחקרים, כן. אוקיי, כן, בהחלט. אז תודה רבה, ותודה רבה גם שאתה מציג את הצד המדעי של זה. אנחנו פותחים את הבמה גם לאורנה ולסולי לשאול שאלות אם יש לכם. כרגיל, תמיד כל הנושאים שלנו, אנחנו מביאים אנשים בצורה קצת אקראית, ותמיד יש חיבור בין האנשים, כי הכל קשור. אז יש לכם שאלות אולי? אורנה או סולי? אין שום שאלה? לא עלה לי שאלה. אם הקשבנו, אין שאלה, אורנה? הקשבנו. כן, היה מאוד הקשבתם. מעניין, תודה. אני מסכימה עם כל מילה שלך. תודה.
אולי אתה יכול, דיברת האמת בעצם שהיו על... היו לי שאלות, אבל אני לא חשבתי שאנחנו נתבקש לשאול, הייתי רושמת לי. משהו כשאמרת על העונה הקדם-נצחית, ימין ושמאל, נראה לי קצת הפוך ממה שאני יודעת, או שונה לפחות. תראי, ועוד משהו שנשמע מדעי, נשמע לי שונה מהניסיון שלי, או מהידע שלי, אבל זה כמעט, זה עלול ליצור ויכוח או משהו, אז זה לא נראה לי שפה, שזאת לא המסגרת המתאימה כאן. כן, אני יכול להגיד שהידע שלי, מה שאני מסתמך עליו זה חוקרי מוח מאוד מפורסמים ורציניים. בסדר, יהיה מה... וגם בחקר המוח ובהקשר של צד ימין וצד שמאל, יש כמה גישות ויש דברים יותר חדשים ועדכניים ויש גישות יותר ישנות. אפילו במה שאני אמרתי, וגם שימי לב שזה האזור הקדם-מצחי הימני והשמאלי, לעומת אולי הסתכלות על כל האונה הימנית והאונה השמאלית. זהו, ייתכן שמפה יכול להיות זה שזה ההבדל. חלק ייתכן, מההבדל, ייתכן. אבל מחוקרי מוח שאני גם בקשר איתם היום ועוסקים בתחומים האלה, ויש גם היום הרבה חוקרי מוח גם בישראל שעוסקים במיינדפולנס, היחס הזה בין האזור הקדם-מצחי הימני והשמאלי וההשפעה והקשר שלו לאושר, וזה לא בדיוק אושר דרך אגב, בעבר חשבו על זה כמדד לאושר, היום מבינים שזה עד כמה אני פונה לחוויה ופוגש אותה, וכמה אני בתחייה, חרדה, אנשים עם חרדה ודיכאון, האזור הקדם-מצחי הימני פעיל יותר. אנשים שפונים, פוגשים, האזור הקדם-מצחי השמאלי פעיל יותר. כן, במובן הזה זה הגיוני, אבל זה לא אומר שכל מי שהאונה הימנית היא פעילה יותר, הוא בהכרח בדיכאון, או בחששות, או פחדים, או הימנעות. זה מה שרציתי לומר. כי גם יצירתיות נמצאת שם, גם כוח הדמיון. הוא יכול להיות לרע, אבל הוא יכול גם להיות לטוב, תלוי בבן אדם, תלוי באיזון בינו לבין האונה השמאלית, תלוי מה מתרחש שם. אבל יהיה לי מעניין לקרוא את המחקרים האלו, במיוחד החדשים. אני בכל החיים אני חוקרת את המוח ואת החשיבה, ויש לי כמה ספרים על זה, ובהחלט... תעשי חיפוש קצר על right prefrontal cortex, left prefrontal cortex, ואת תראי את מה שאמרתי. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה, סולי. יש לי אולי שאלה שעלתה תוך כדי? שאלה. אם אין שום שאלה, אז אולי פשוט, ניר, אתה יכול לחבר בעצם בין הנושא שלך לנושא של סולי, אומנם הזכרת את זה, אבל איך מיינדפולנס משפיע על הפרעות קשב? אז מיינדפולנס, כמו שאמרתי, אנחנו עובדים הרבה עם מערכת הקשב ועם היכולת, כי בדיוק כמו שסולי הזכירה, הרבה פעמים מי שיש לו ענייני קשב, אז הוא מאוד מאוד מוסח, ואנחנו מאמנים, ומיינדפולנס הוא ממש אימון מוחי, אוקיי, אימון למוח, והוא הרבה אימון לרשת הקשב. והניסיון שלי, לימדתי הרבה מאוד אנשי קשב, והרבה פעמים בהתחלה זה מאוד מאתגר, כי יש עוד יותר נטייה מכל האחרים למחשבות והסחות דעת, אבל מי שמתמיד ולא מוותר, מגלה שההשפעה על החיים היא הרבה יותר משמעותית, כי דווקא למי שיש ענייני קשב, אז היכולת להתרכז ולהיות כאן ועכשיו, היא יוצרת שינוי ממש משמעותי בחיים ותרומה עצומה לחיים. אני יכולה להוסיף שאני קראתי גם מחקרים מדעיים על מדיטציות והפרעת קשב, וברגע שמתרגלים מיינדפולנס, מדיטציות של מיינדפולנס, אז גם הגאבה עולה במוח, וגם היכולת לשמור על רמות דופמין. כי הדופמין הוא לא רק כאילו באותו רגע שאתה צריך אותו, אז שיהיה לך גם. הוא יכול להיגמר, אם נגיד עושים דברים שמזיקים לו, וגם יכול להיות לא מאוזן, צריך בעצם ללמוד איך לאזן אותו, וכדי לשמר רמות של דופמין שהן יהיו יציבות לאורך כל היום, לא יהיה קפיצות, ירידות, עליות לא מאוזנות, אז מדיטציות מאוד מאוד עוזר לשמור ולאזן את זה. ואני אגיד שמה שעוד מיינדפולנס עוזר מאוד לאנשי קשב, זה דווקא הנושא של קבלה. כי מי שיש לו ענייני קשב, יש הרבה פעמים גם המון שיפוטיות עצמית וכעס עצמי, ומיינדפולנס גם עוזר בקבלה שככה זה, זו התודעה שלי, יש לה נטייה לקפוץ, אני חושב שסולי הציגה את זה מאוד יפה, זו התודעה שלי, ועכשיו כשאני מקבל אותה,
עם הנטייה שלה, אז עכשיו אני יכול לראות מה כן טוב בזה, ואיך אני כן יכול, איך אני קודם כל כן מתנהל עם זה, כן, כמו למשל, רגע, מה הדבר הקטן הבא, אז גם איך אני יכול לקבל ולחפש את הדרכים איך להתנהל עם זה, וגם לאט לאט למצוא את החוזקות שיש לי עם הפרעת הקשב, או עם ענייני הקשב. שזה מתקשר למה שאורנה אמרה, שבאמת באזור היצירתי של הדמיון, אז אם אנחנו באמת מחוברים רגע לעצמנו, אז אנחנו יכולים לדמיין דברים מאוד מאוד חיוביים, וליצור מחשבות מאוד מאוד טובות ומקדמות, ולפתח ולאזן את שתי האמונות ביחד, ובעצם לנתב את האושר שלנו בצורה שאנחנו בוחרים איך איך להפעיל אותו, מה נותן לנו גמול ומה מניע אותנו לפעולה, וממש פשוט לקחת אחריות את השליטה על הידיים, חזרה לידיים, וכמובן לקבל את המציאות ואת זה שאנחנו שותפים לבריאה, ולא לא הכל בעצמנו, זה ביחד עם לבקש ולהביא מתוכנו את הכוחות הפנימיים לעשות את השינוי. אוקיי, אנחנו צריכים להמשיך הלאה, אז תודה רבה לניר וגם לאורנה ולסולי על השאלות. אנחנו עוברים שוב לאורנה, לדוקטור אורנה רחל וינר, שדיברה לנו, נתנה הרצאה מרתקת על ההילינג בהילה. אני שואל אותך אותה שאלה ששאלתי את ניר, כמה שנים את רואה הילות מתעסקת בכל הנושא הזה? בסביבות 40. 40 שנה. למודעות, לפי המודעות שלי. אולי ראיתי כבר לפני כן, אבל בערך 40, 40 פלוס. אוקיי, אז אמרת קודם שראית את ההילה שלי והייתה בצבע סגול. באיזה צבעים הילות נראות? איזה צבעים את רואה? והאם כל אחד יכול לראות? אה, אם כל אחד יכול לראות, אומרים שתינוקות רואים, אבל אחרי שהם שמים לב שבחברה לא המבוגרים לא מדברים על זה, אז הם הרי מטמיעים את כללי החברות, הסוציאליזציה, והם חדלים לדבר על זה, חדלים לשים לב לזה. עכשיו, אם כל אדם יכול לראות, עקרונית, כן, צריך פשוט לדעת איך להסתכל. וזה בהחלט עניין פיזי, שאני מלמדת. אבל בכל אופן, מהניסיון ראיתי שצריך קודם כל רצון ותשוקה מהסוג הרוחני, כדי רצון לקבל את היכולת הזאת. זה לא סתם, רגע, מישהו מלמד, אז בואו נלמד. זה לא, כשיש איזה רצון עז או ממושך, זה מתקבל יותר טוב. ובכל זאת, יש גם הבדלים בין אנשים, כמו שאם כל אחד יודע לכתוב, אבל לא כל אחד יודע לעשות קליגרפיה. כל אחד יכול לתקתק ולהשמיע איזו מנגינה כלילה בפסנתר, אבל לא בדיוק יהיה נגן עולמי או נגן בתזמורת אפילו. אז יש הבדלים. יש אנשים שלמדו אצלי ופשוט נפתחה להם הראייה, מה שנקרא קלרבויאנס, ראיית הנסתר, והתחילו לראות דברים הרבה מעבר למה שלימדתי, ובצורה הרבה יותר. ויש אנשים שבקורס, שאחרי הקורס רואים חופשי את העילות. יש אנשים שבתוך הקורס רואים, ואחר כך הם צריכים להתאמן, או לעשות איזה סוויץ' במוח. אני לפעמים רואה חופשי, ולפעמים צריכה כאילו לשים את המפתח במנעול כדי לפתוח את הדלת. יש לי גם את המצבים האלו וגם את המצבים האלו. מרתק, מאוד מאוד מעניין. אני רק רוצה להזכיר כפיזיקאי שבעצם אנחנו רואים את ספקטרום האור, ולמעשה יש גם פסים בתחומים שאנחנו לא רואים, כמו אינפרה אדום ואולטרה סגול. ופה אנחנו מדברים על משהו אחר, אבל שבעצם דורש אימון ותרגול, ואז אפשר לראות גם עילות. אז זה בהחלט מקביל לפיזיקה בצורה מאוד מאוד פשוטה. בעיקרון, כשאת מרפאה אנשים, את בעצם רואה איזה שהם פגמים או חוסר סימטריה בעילה, או בעצם איך את עושה את בדיוק. הריפוי? אני התחלתי מההילינג, אבל תוך כדי כך גם פיתחתי את היכולת הזאת של לראות עילות. האמת שאפילו בתרגול ממורה ראיתי את זה מיד, טוב, זה כמעט צעד אצלי בד בבד, כפי הנראה ראיתי כבר לפני כן עילות. אני גם ציירת ואומנית, אז אני פתוחה גם כן להשתקפויות והשלכות של אור ושל צבעים, והצבעים ההפוכים, היה לי מאוד קל להתחבר לזה באופן טבעי.
אה, שוב, דייק בשאלה, כבר שכחתי, מה הייתה השאלה? השאלה בעצם, אם את בעצם רואה בעילה, את רואה חוסר אי סימטריה ופגמים, כן, וככה את מרפאה. בוודאי. האמת שאני רואה את העילה, אבל אני עובדת, היא בצבעי העילה, והיא משתנה לפעמים במהלך הסשן, בהתאם לתכנים המדוברים, אבל אני עובדת ומרפאה דרך חישת הילה. אני מרגישה את ההילה, ובצורה הזאת אני מאתרת חורים וסדקים בהילה, או כמו שאמרת, כשההילה היא לא במקום, לא כמו שצריך, שזה גורם לכל מיני בעיות, שחלקן ציינתי, ואם אני מגלה איזשהו פגם, אני גם יכולה לרפא אותו, בעזרת הבורא. כן. נפלא, באמת נפלא. ושאלה אחרונה, לפני שנעבור לאחרים, שאלה אחרונה שלי, בעצם דיברת על זה שאפשר לעשות את זה למשל לפני ניתוח, או שאני מתבלבל עם ניר? לא, לא, אני את דיברתי על זה, כן, גם דיברת על זה. כתבתי לך, כן. אוקיי, אז בעצם את יכולה, כלומר, למה ללכת לניתוח? הרי את יכולה לרפא דברים לא, בלי בסדר, ניתוח? אי אפשר להצמיח איברים או להצמיח שיניים או כל מיני דברים, זה בכל זאת לא בדיוק כך, אבל אני אתן לך דוגמה בפועל. למשל, מישהי שהגיעה אליי אחרי המון הפלות וגם ניסיונות הפריה שלא צלחו, ואחרי הטיפולים שלי זה הצליח. וגם עשיתי לה איזה טיפול תוך כדי שהיא ובעלה כבר היו שם בחדר ההמתנה רגע לפני שהיא נכנסה לטיפול עצמו. והיא גם הרגישה את האנרגיות ששלחתי לה. ואותן התמונות גם הסתובבו לנו בראש, שאחר כך יצא לי מזה ציור. או הילד שהביאו לניתוח, הרופא כבר קבע ניתוח, אבל האמא הביאה אותו אליי, ופשוט אחר כך שלחו שוב לבדוק ממש רגע לפני הניתוח, זה התבטל. יש ניתוחים שאפשר, אם נפתחה סתימה באוזן והנוזלים התנקזו מעליהם, לא היה צורך לחתוך באזמל בשביל שזה יצא, והשמיעה שחזרה. וגידולים גם כן היו כאלו, שהיו אפילו שנראו לעין והצטמצמו, או סתם תפיחות מוזרות שלא מוגדרות כגידולים, וזה ממש תפיחה בגודל, שאצל מישהי בגודל של חצי אשכולית לנגד העיניים, הפכה כעבור 10 דקות לגודל של חצי פינג פונג. אז יש דברים שאפשר, יש דברים שאי אפשר, אבל אם עושים לפני ניתוח, זה גם מכין את התודעה של האדם, בכל הרמות שלה, וגם את תודעת הריפוי של הגוף, כך שגם הניתוח מתנהל בצורה יותר טובה, והאדם גם מחלים יותר מהר, יותר בקלות. אני גם נותנת כלים מסוימים בשביל לעודד את ההחלמה אחר כך. כן, יפה מאוד. אני חושב שכולנו פה מאמינים שהתודעה יכולה לרפא בעצם כל בעיה, כל מחלה, גם פיזית, גם נפשית, ובאמת כל הכבוד לך על כל מה שאת עושה. אז בואו נעבור זריז לניר ולסולי, אם יש לכם שאלות לשאול את אורנה. אמרת שאת עושה הילינג קבלי, ואני יודע שיש המון סוגים של אנרגיות שאנשים נכון. עובדים איתן. יש הילינג ויש רייקי, ושמעתי, אני זוכר, עוד כל מיני סוגים. אז מה בעצם ההבדל בין האנרגיות השונות, בין השיטות השונות? לא אדבר על שיטות אחרות. רייקי למדתי, אני גם מאסטר רייקי, אבל כל מה שלמד, גם תטא הילינג, הכל מוטמע בשיטה שלי, וגם יש דברים שאני לומדת ומשתמשת בהם רק לעצמי ולא כי בקשר לאנשים אני משתמשת בעיקר במה שאני הגדרתי כאיברים בהילה, או הפרמטרים שונים שאני בודקת. אז חלק מהפרמטרים האלו שאני בודקת, זה עניינים שקשורים לקבלה, כמו ימין שמאל וכל אילן הספירות שאני בודקת, ומאבחנת על פי זה נעשה האבחון וגם חלק מהריפוי. ובנוסף עוד קשר לקבלה זה עניין של שימוש באותיות, בשמות קודש, בסוגים מסוימים של תפילות או נוסחאות. קשר לשפה העברית, שוב, יש לי תואר שני בבלשנות, אז הכל בסוף מתנקז לי לעניין הזה של ההילינג, של האבחון והטיפול. תודה. הייתה לי שאלה. רציתי לשאול אותך,
אם יצא לך לטפל באנשים שבאו אלייך בגלל שהם רוצים עזרה עם ענייני קשב. אז בדרך כלל לא ביקשו את זה באופן מיוחד, אבל היה מישהו שהוא בדרך כלל קצר קשב, וכשהוא היה אצלי בטיפול הוא שקע במדיטציה טבעית. אני הדרכתי אותו על ידי דמיון מודרך, אבל הוא שקע בזה עמוק וראה ממש סרטים, זה לא דבר רגיל אצלו. עזרתי לילדים לא מעטים לעבור נגיד מדרגה ג' מהקבצה ב' להקבצה א', דרך טיפול במוח. אני הרגשתי את זה מה כשנכנסתי את עושה? לדוקטורט. שבוע לפני שנכנסתי לדוקטורט, הרגשתי שקיבלתי מתת איך לחזק את המוח, את השילוב של האונות, ולתת לאנשים את החיזוק של הריכוז והזיכרון. מדהים. טוב, אז תודה רבה. באמת נושא מרתק, מעניין ומאוד מאוד חדשני. אז תודה רבה לך, אורנה, ותודה גם לניר ולסולי על השאלות המעניינות. אנחנו עוברים אז לקטע של השאלות של סולי. סולי דיברה באמת על הפרעת קשב ולניהול המוח, אז אני חייב להגיד שאני מאוד מאוד מתחבר למה שאת מציעה. אני אציין גם הניסיון שלי, כשאני עוסק במחקר, אז אחד הדברים שתמיד אני חייב לעשות זה לנקות את השולחן, להוריד את כל המשימות הקטנות, ואז יש לי את הראש פנוי למחקר. זה מאוד מאוד שימושי ונוח. ודבר שני שאני גם רוצה להגיד, כן, יש לי 2 פטנטים שכתבתי, ושמעתי פעם הרצאה מרתקת על פטנטים, ומדברים על זה שפטנט זה משהו, אתה בא לפתור משהו שלא קיים, בא עם איזה רעיון, ובעצם הדרך לפתור את הפטנט היא לא לבוא ולהתמודד עם כל סבך הבעיות וכולי, אלא לחלק את זה לשלבים, ואז לפתור כל שלב, ואז זה נראה יותר משהו שאפשר לעשות אותו, ומשהו שהוא סביר, ולא איזו משימה שבלתי נראית, בלתי אפשרית. אז בעצם, אם אני מבין נכון, את אומרת בעצם לעשות כל פעם דבר אחד קטן בשלב כזה, משהו כזה, אני צודק? כן, זה הפוך מהגישה שלה על הדרך ותוך כדי ובו זמנית ומולטיטאסקינג. תראי, מדברים על זה שאישה היא מולטיטאסקינג ועושה מלא דברים ביחד, זה לא להיות כזה. זה לברוח בדרך כלל מאיזשהו קושי, זה בדרך כלל סוג של בריחה. לפחות אני כאילו ככה, זה מה שהיה לי עם עצמי, כשניסיתי, זה בריחה מהמחשבות, מהרגשות, מהחיבור לשיעור הנשמתי, אז אתה מנסה לנסות להספיק ולעשות ואז אחר כך אתה מרגיש לא טוב, כאילו גם אחרי שעשית כבר כל כך הרבה, אתה לא מסוגל ליהנות ממה שעשית. לפחות אני הרגשתי עייפות וכאבי ראש ותחושות מאוד מאוד לא נעימות, כי זה לא נעשתה בצורה של נוכחות, ואיכשהו גם הלחץ הזה שאתה חושב שאם אתה תעשה את זה ככה אז אתה תספיק יותר, בדרך כלל אתה גם מספיק פחות. וכשעושים בנוכחות ומפרקים את הדברים ועושים כל פעם את צעד אחד, אז גם פתאום מספיקים יותר נהנים מהדרך, מהתהליך, מהחוויה. אני ממש מסכים איתך לגמרי, ואולי אני אציין שכן, למשל גם מומלץ למשל, שאוכלים להקדיש את תשומת הלב לאוכל, ולא לעשות 2 דברים ביחד, לאכול ולקרוא עיתון, לאכול ולראות טלוויזיה, או לאכול תוך כדי נהיגה, ואנשים עושים את זה, ואני חושב שזה אומר שהם פשוט לא ברגע, זה מאוד מאוד מומלץ. נכון, זה תורם לעיכול. אם אנחנו מדברים על מחקרים, אז ראו מחקרים שבאמת זה עוזר לגוף להפריש את האנזימים הנכונים בשביל לעכל את אותו האוכל, ואתה אוכל בהיסח הדעת, אז אחר כך הגוף צריך לעבוד קצת קשה יותר. כן. דיברת על דופמין, או אולי פשוט למי שלא מכיר, קצת להסביר מה זה, מה התפקיד שלו. אז הדופמין אחראי במוח על הנעה לפעולה, על מוטיבציה, גם על שמחה, וברגע שחסר אותו, אז מאוד מאוד קשה לעשות כל מיני דברים, בעיקר ניהוליים, זה נקרא תפקודים ניהוליים, יש הרבה מאוד סוגים של תפקודים, אחד מהם זה יכולת לעצור,
אחד מהם זה היכולת להגיב, אחד מהם זה היכולת לסדר את המחשבות, בעצם להוציא לפועל את המחשבות, את מה שאנחנו מדמיינים, מה שאנחנו חושבים, מה שאנחנו רוצים, באמת להוציא את זה מהכוח אל הפועל ולעשות את זה פרקטית. בלי כמות מספקת שלו, אז מאוד מאוד קשה, כמעט עד גבול הבלתי אפשרי לעשות דברים. אוקיי, אז תודה רבה על ההסבר. אני מכיר גם את זה שזה הורמון שמופרש במהלך יחסי מין, אני צודק? גם, נכון, ובפעילות גופנית. ובעצם יש דופמין שנקרא דופמין זול ודופמין יקר, דופמין איכותי. אז במהלך פעילות מינית ופעילות גופנית זה דופמין יקר ואיכותי שאחר כך מופרש גם לאורך כל היום. לעומת זאת, אם אתה נגיד אוכל עכשיו סוכר או גולל עכשיו בטלפון, מופרש דופמין זול שהוא מופרש באותו רגע של הצריכה או באותו רגע של הצפייה, וברגע שמפסיקים, זה פשוט מפסיק. ההשפעה יורדת. ההשפעה יורדת. ואז זה מייצר תחושה של חוסר וצורך להמשיך את אותו דבר. וזה מכניס גם, וזה משאיר אותך באיזשהו לופ, במקום לתת לך אנרגיות, להמשיך ולעשות דברים. אני יכולה לשתף שקודם כל שאלת את כולם כמה שנים, אז אני כבר מעל עשור מתעסקת בתודעה, בבריאות, בריפוי, ובשנה האחרונה גיליתי שיטה מדהימה, שמאוד מאוד עזרה לי לנהל את הקשב שלי, של תהילה דביר. זה נקרא להיות מאסטרית בקשב, להיות מאסטר בקשב. הקורס נקרא מאסטר קשב. והיא, כמו שאמרת, פטנטים, אז היא הציעה פרוטוקולים. היא ייצרה פרוטוקולים להמון המון דברים. פרוטוקולים לייצר דופמין, פרוטוקולים להימנע מהצפה וגם להפסיק הצפה, פרוטוקול איך למקד את היום שלך, את השבוע שלך, את החודש, אפילו את השנה. והקורס שלה פשוט מדהים, ממש ממש עשתה לי שינוי עצום בסדר בחיים, שממש התחלתי לאמן את המטופלות שלי בשיטה שלה, והיום אני עושה את השיתוף פעולה. וזהו, אני מזמינה את כולכם להקשיב, יש לה פודקאסט מהמם, יש גם פודקאסט שאני עשיתי איתה ביחד, היא פשוט נותנת המון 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 ערך. מי זאת היא? מה שמה? תהילה דביר. תהילה דביר? כן. אוקיי, אז תודה רבה. אנחנו פותחים עכשיו את הסשן לשאלות, אולי שאלה קצרה מאורנה וניר, כל אחד. אם יש לכם? כן, רציתי לשאול את סולי, למה כל כך קשה לך לדבר להציג את זה בתור בעיית קשב? הרי זו בעיה. בעיה. או למשל, השם שאני לאדם, זה מוגדר כקצר קשב, או קצרי קשב, שזה התרגום של ADHD. זה ברור שזה נשמע לי די ניטרלי, עובדתי, לעומת הפרעה או מחלה, כמובן. אז מה אפשר לומר? קצרי קשב, כי זה קשב קצר. יש עוד משהו, על יד קצרי קשב, התחילו לדבר על קשב מפוצל, שאפשר... אז טוב, זה שוב, יש שתי תפיסות בקשר למושג הזה עצמו. אם זה... אבל אולי אני מתכוונת מפוצל שאפשר לכמה דברים ביחד. כי זה גם אחד מהדברים שמאפיינים אותם, שהם עוברים מהר מאוד מדבר לדבר, אבל זה אומר שהם גם יכולים לתת תשומת לב להרבה דברים. או לדברים שמישהו אחר שיש לו ריכוז מצוין והוא שקוע והוא לא שם לב למה שמתרחש בחוץ. נכון. את מתארת פה ADD ו-ADHD, אני רגע אתייחס להתחלה של מה שאמרת, של הקושי להתייחס לזה כהפרעה, אוקיי. אז קודם כל, היום כבר אפשר לקבל עד 40% נכות, אנשים שיש להם הפרעת קשב. אז אני לא מבטלת לגמרי את השונות המוחית ואת זה שזה גנטי, אני פשוט חושבת שזה מתנה נשמתית, וברגע שלומדים לנהל אותה, אז אני היום מרגישה, אני כבר לא מרגישה שיש לי הפרעה, חד משמעית לפני הקורס של תהילה, היה לי מאוד מאוד קשה להתנהל בחיים, למרות שיש לי מפה ועד הודעה חדשה תעודות, ולמדתי קבלה, ולמדתי הילינג ותקשור, ולמדתי
עזרה ראשונה, להדריך עזרה ראשונה, והמון סולי, המון אפשר המון רק דברים. לקצר, אנחנו רוצים אני כבר אקצר, להגיע אני אקצר. למדיטציה. יש לי המון המון תעודות, אבל עדיין לא הצלחתי להוציא לפועל וליישם את מה שאני רוצה. אז שמתי לב שבעזרת הניהול של הקשב, פתאום עכשיו גם אני וגם הרבה אנשים שעשו אצלה את הקורסים ועשו אצלי הדרכה אישית, הם כבר לא מרגישים את כל התסמינים, הם הופחתו, ופתאום הם יכולים להוציא את היצירתיות שבהם ואת המתנה שלהם, והרבה פעמים זה מתנות מדהימות וקסומות שהן כל כך מיוחדות, כי זה אנשים שיכולים לצאת מהקופסה ולהביא חידושים, ויש לזה המון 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 מתנות. ובגלל זה אני אומרת אנשי הקשב ולא אנשים עם הפרעת קשב, כי באמת בלי הניהול זה הפרעה, אבל עם הניהול זה מתנה. אוקיי, תודה רבה, זה סולי. ממש. ניר, רק אם יש שאלה בוערת קצרה, כי אנחנו רוצים להתקדם לסיום. אפשר להמשיך הלאה. אפשר להמשיך למדיטציה. אוקיי, אז תודה רבה, ואנחנו נסיים במדיטציה קצרה שסולי תעביר. אז בבקשה, ממש קצר, 2-3 דקות, תודה. אוקיי. אוקיי, אז בוא ניקח כמה נשימות עמוקות. אפשר לסובב כתפיים, קצת לבלח את אזור בית החזה. מי שאוהב יכול לשחרר גם הנחה. שים יד על הלב. אפשר להגיד בקול או בלב, אני נשמה טובה שבאה לעשות טוב. נשמה שלי, תעזרי להפוך לטוב את פעולותיי, מחשבותיי, רגשותיי ותחושותיי. שאוכל להוציא לפועל את המתנה הייחודית שיש רק לי לתת. ושלא לשמה להפוך לשמה, ולפי רצון הנשמה. מה הפעולה הכי קטנה שאני יכולה לעשות שתקדם אותי לעבר המטרה שלי עכשיו? מי שקיבל את התשובה יכול לכתוב לו אותה, ולתת וליישם ולהפיץ את האור לעולם. וואו, תודה רבה. ממש תודה רבה. בדקה-שתיים, זה היה מאוד מאוד היה חזק. מעולה. במיוחד תודה. לסיום של כל הדבר הזה. כן. כן, אז באמת תודה רבה תודה לכם. רבה, היה מעולה. תודה רבה לניר, תודה רבה לאורנה, תודה רבה לסולי, תודה רבה לאנשים מאחורי הקלעים, ליעל ולרחל. אנחנו מביאים הרבה אור לעולם בתקופה שנראית אולי קצת חשוכה, אבל אנחנו מאמינים שכולנו מחוברים, שהמקור שלנו הוא אחד. אנחנו מאחלים לכולנו, לכל עם ישראל, באמת שהשקט יחזור לשרור פה, שהמלחמה תסתיים, שהחטופים יחזרו, ושבאמת נחזור להיות אור לגויים ולהראות באמת שכולנו באמת, יש לנו מקור אחד. אז תודה אמן. רבה לכם, ותודה רבה לצופים בבית. שיהיה לכם חג שמח, ונתראה בעוד כחודש בפאנל מסר מדע ותודעה הבא. תודה רבה. חג שמח, לילה שמח, תודה טוב. תודה רבה, רבה. חג תודה שמח, רבה. פסח חג שמח.